באחד הימים כשעמד ירובעם בן נבט, היה מלך כבר, הוא מלך על 10 משבטי ישראל, הוא עמד וזבח עולות לאלילים, לעבודה זרה. בא אליו עידו, עידו היה נביא, היה איש האלוקים, הוא בא אליו בשליחות של הקדוש ברוך הוא, וכשהוא ראה את המלך מקטיר למעשה ידי אדם, הוא מקטיר לעבודה זרה, לעבודת אלילים, הוא קרא בתוכך ואמר לו, אוי לך מזבח, הנה ימים באים, ובן יוולד לבית דוד, יושיהו שמו, והוא ישמיד את כהני הבעל, ויקריב על המזבח, ימים יבואו, ועצמות אדם יישרפו עליך. אמר לו דבר קשה, הדברים המחרידים של הנביא, הם זעזעו את העם שנכח במקום, כולם הבינו שהכוונה היא לסוף אמר של ירובעם בן נבט, ורק מפני כבוד המלכות, הוא לא אמר את זה במפורש, אלא הוא אמר את זה בדרך רמז, גם המלך ידע אל מי לרמזו הדברים, ובחמתו מה הוא עשה? הוא שלח את היד שלו כאילו שהוא רוצה לתפוס את הנביא ולנקום בו, באותו רגע מה קרה? יבשה ידו, הוא קיבל שיתוק, הוא קיבל שיתוק, הוא לא יכל להזיז אותה, קיבל שיתוק ביד, ובפחד גדול הביט ירובעם על היד המשותקת שלו, והתחיל להתחנן לנביא שיסלח לו, בבקשה ממך, אני מבקש מחילה וסליחה וכפרה, תבקש מהקדוש ברוך הוא שירפא את היד שלי. הנביא, הוא לא נקם במלך הרשע, והוא עשה כדברו והתפלל לקדוש ברוך הוא, ואז באותה פתאומיות שבה שותקה היד של המלך, נרפאה היד של המלך, ופתאום הוא התחיל להזיז אותה מחדש מהמקום שלה. למרות הנס שזכה לו, בן אדם שהוא רואה דבר כזה, הוא צריך במקום לחזור בתשובה, נכון? אבל מה קרה עם ירובעם בן נבט, שהוא חטא והחטיא את עם ישראל, הוא לא חזר בתשובה, והוא המשיך לסבוח לאליל הזהב, בעוד שכל העם חוגג מסביבו ומשתחווה לפסל, במקום שישבוח בור אותו ויגיד השם הוא האלוקים, הוא המשיך לעבוד את העבודה זרה. ברצונו להביע את תודתו, הזמין המלך את הנביא לארמון שלו, אמר לו בוא, אני רוצה להזמין לך לארוחת צהריים, אבל הנביא סרב, גם אם ייתן לו המלך את מחצית ביתו, אני לא אוכל אצלך. למה? כי הקדוש ברוך הוא אסר עליו לאכול ולשתות, עד שיחזור למקום שלו. אמר לירובעם וביקש, אני מבקש ממך רשות, ללכת לחזור למקום שלי הביתה, אני לא יכול לאכול אצלך. הבנים של בניו של נביא שקר היו בין האנשים שראו את נס יד המלך ששותקה ונרפאה, וכשהלך איש האלוקים לדרכו הם סיפרו לאבא שלהם נביא השקר את מה שהם ראו. הלך אחריו נביא השקר והפציר בו לבוא אליו ולסעוד בחברתו, לאחר שגם לא אמר עידו את אשר אמר לירובעם בן נבט, אמר לו אני מתנצל, הקדוש ברוך הוא אמר לי שאסור לי להתעכב במקום, אני צריך ללכת לחזור למקום שלי. אמר לו נביא השקר, גם אני נביא כמוך, ועכשיו התגלה אליי השם ואמר לי לקרוא לך ולתת לך לאכול ולשתות אצלי. איש האלוקים תמים, הוא האמין לדברי האיש, הלך איתו אל ביתו ושם הוא אכל ושתה ונח מעמל הדרך. נביא השקר עמד כל אותו הזמן ליד איש האלוקים, והוא שרד אותו בכבוד גדול, בגלל שקיים מצוות כיבוד אורחים בלב שלם ובשמחה. זכה האיש, הוא היה נביא שקר, הוא זכה לרוח נבואה אמיתית, פתאום השקר נעלם ממנו, אבל בגלל שהוא קיים מצוות אורחים ועשה את זה באמת, מכל הלב עשה את זה בשמחה, הוא זכה לרוח של נבואה, ולפני שאיש האלוקים נפרד ממנו, אמר לו, מכיוון שלא שמעת בכל השם, שאסר עליך לאכול ולשתות במקום זה, והאמנת לי, תענש ולא תזכה להיקבר בקבר אבותיך. עידו הנביא יצא מבית נביא השקר והלך לדרכו, ביותו רחוק מקום יישוב, התנפל עליו אריה רעב והמית אותו, אבל לא נגע בגופה שלו. גם את החמור הוא לא טרף, האריה הרעב הזה לא טרף את החמור. ולמחרת, כשבא נביא השקר לחפש את גופת עידו הנביא, לאחר שנודע לו על מותו, מצא את האריה רובץ על יד גופת הנביא עמד, והחמור עומד על ידו, ממש שומר עליו, הוא שומר על גופת הנביא ושומר על החמור. נרגש ונדהם, עמד האיש ואמר, צדיק אדוני בכל דרכיו. הנה הארי הזה, אשר אין לו שכר ועונש על המעשים שלו, הוא לא מקבל שכר, והוא לא מקבל עונש, זה חיה, חיה טמאה, הוא ממלא את רצון הבורא, והוא לא נוגע בגביעת המת, שהוא הצטווה רק להרוג אותו, וגם את החמור שעומד לפניו הוא לא טורף, למרות שהוא רעב, הוא לא טורף אותו. לכן, על אחת כמה וכמה בני האדם שמקבלים שכר על כל מעשה טוב שהם עושים, ומקבלים עונש על כל מעשה רע, כמה הם חייבים לשמור ולעשות את רצון הבורא. אחרי זה לקח נביא השקר, שהוא כבר חזר בתשובה ברוך השם, הוא לקח את גופת הנביא, נסע אותה אל העיר שלו וקבר אותו בכבוד גדול, קבר את עידו הנביא בכבוד גדול, ולבנים שלו הוא אמר, במותי תקברו אותי לידו, בקברו של איש האלוקים. זה היה המעשה של עידו הנביא.